המחשב שלי דלוק בלי הפסקה, הציפייה הפכה מזמן למועקה, אבל הלב שלי רוצה להתרגש, ועד שזה יקרה לוחץ את הרפרש. באיפן שלי אתה רע, לאחות סטייה לגנור בכל זאת, בוא לכאן עכשיו ודי להיות תינוק, תג לי בייבי תעשה לי. באיפן שלי אתה רע, לאחות סטייה לגנור בכל זאת, בוא לכאן עכשיו ודי להיות תינוק, תג לי בייבי תעשה לי. כל מה שבא לי מעלה לי על הוול, כולם עושים לי לייק, אפילו לא שיתפתי לינק ודעה, זה הכי לא אישי, העם דורש צדק חברתי, בדיוק כשנגמרה לי כל הבמבה, אני עושה אפרוב לאבא, אמא גם בקטע הזה מובן, לחצתי לה לייק ואכלתי דובדבן. באיפן שלי אתה לחצתי על לגנור בכל זאת, בוא לכאן עכשיו ודי להיות תינוק, תג לי בייבי תעשה לי. באיפן שלי אתה לחצתי על לגנור בכל זאת, בוא לכאן עכשיו ודי להיות תינוק, תג לי בייבי תעשה לי. בגלל הפייסבוק לא אכלתי קוטג' כבר שבועיים, ואם בא לי שתשמעו את הדג אני עושה שייר לבינתיים. באיפן שלי אתה רע, לחצתי על לגנור בכל זאת, בוא לכאן עכשיו ודי להיות תינוק, תג לי בייבי תעשה לי. באיפן שלי אתה רע, לחצתי על לגנור בכל זאת. שיש לו משהו. חס וחלילה? איך אתה מדבר? הבן אדם יושב לידך בשולחן. אמרתי חס וחלילה, אם מגלים. כן, חס וחלילה. אם מגלים שיש לו משהו ממאיר. חס וחלילה. חס וחלילה וחס. באמת, שלא...